ואחרי עוד שנה אני החלטתי שזה כבר לא בשבילי. אני גם, מבחינה רעיונית, אני עברתי תהליך של שמאליזציה, נגיד. אני התחלתי לאהוב קיבוצים, ואת ההתיישבות עובדת בכלל, ואת כל הרומנטיקה הזאת והאידיאולוגיה הזאת, ואצ"ל והרוויזיוניזם בכלל, בייחוד הרוויזיוניזם. עזבתי את אצ"ל, היה משבר נוראי, אני זוכר את הערב הזה. אחד הספרים שלי, אני חושב שאני כתבתי על זה. יושבים בכיתה, כיתה באפלה טוטלית. היינו מתכנסים אז בגימנסיה בילול בסוף שדרות רוטשילד. ויושבים פלוגה של אולי רק מחלקה של 40 איש. ובאה בחושך, באה אחת עם קול עמוק, עמוק, עמוק. לא ידענו מי זה. והתחיל לנאום לנו על אצ"ל, על המשך הדרך. ואמר, מי שלא הולך איתנו בדרך הזאת, שיקום עכשיו וילך. ואני לא יודע מה אחז בי, משהו לכוח עליון. אני קמתי בחושך, הלכתי לקראת הדלת ויצאתי לבדי. הלכתי ברחובות, אני זוכר, כמו משוגע עד כמה שעות, ועזבתי. אני עוד נשארתי במפלגה הרוויזיוניסטית איזה כמה חודשים. ראיתי שזה ממש לא אני, זה לא השקפת העולם שלי. והתחלתי ללכת אל היישוב המאורגן, מה שנקרא, תנועות העבודה. זה לא היה קל, משאני הייתי מתויק שם כאיש אצ"ל. לא יכולתי להיכנס להגנה, לא יכולתי לחלום על זה, ללכת לפלמ"ח. אבל התחילה איזו אודיסאה. אני כמה שנים, שנתיים, 3, הצטרפתי ופרשתי לכל מיני ארגונים, מפלגות. ניסיתי לגבש השקפת עולם.